שלום לכולם, בהרצאה הזו אנחנו ממשיכים עם התקפת קרברוסטינג ואנחנו הולכים לבקש TGS, את הכרטיס, את הטיקט עבור שירות מסוים אם נעשה K-List purge נראה שכרגע אין לנו שום טיקט כי מחקתי אותם עם פקודת purge, אתם רואים הכל ריק ואני אפילו לא חייב להתקין SQL, אני לא חייב שיהיו לי הרשאות ב-SQL הרי דומיין קונטרולר לא יודע מה קורה בתוך SQL אני יכול להגיד לו, תביא לי כרטיס הזדהות מול שרת sql שמוצפן עם ההש שלו ואם sql יכניס אותי יכניס לא יכניס לא יכניס אבל תביא לי את הכרטיס ואז אני יכול דרך פאור של לבקש עבור sql svc sql סרוויס עבור שרת מסוים בפורט מסוים כרטיס הזדהות והוא מביא לי אותו מוצפן עם ההש של היעד ומי זה ההש של היעד? זה היוזר שמריץ את הסרוויס במקרה הזה אדמיניסטרטור כי מנהל רשת נכנס פה לתוך הסרוויס ללוגון שלו ואמר ש-SQL האקזה של sql יעבוד אוטומטי עם ההפעלה של הווינדוס תחת שם וסיסמה כאלו וכאלו כי לדוגמה הוא רוצה שהיוזר הזה ישלח מיילים הוא יתחבק לאנשהו הוא יעשה כל מיני דברים במחשבים אחרים אז הוא צריך אותו עם יוזר כזה וכזה ש-SQL עצמו כתוכנה כאקזה יעבוד עם היוזר כזה וכזה ואפשר גם לראות שבדיטלס האקזה של SQL מופעל עם היוזר אדמיניסטרטור תמיד יש סיקיוריטי קונטקסט תמיד יש מישהו שהפעיל את האקזה שלו וההרשאות של התוכנה הזאת לפי היוזר שהפעיל אותם לא משנה אם זה קרה אוטומט או מישהו עשה דאבל קליק, בסוף בסוף יש אקזה שרץ, קוד שרץ במערכת ההפעלה, בזיכרון, והוא מופיע עם הרשאות של יוזר כלשהו. והיוזר הזה, במקרה שלנו אדמיניסטרטור, דרך אגב איך ידעתי איזה אקזה להסתכל פה, בדאבל קליק אתם יכולים לראות, בתוך כל סרוויס יש את האקזה שלו. למעשה סרוויס זו תוכנה רגילה שרק במקום שתעשו דאבל קליק, Windows עשה במקומכם דאבל קליק, אוטומטית עם ההפעלה מחדש. והריץ את האקזה הזה, אין לו ממשק גרפי, הוא עובד מאחורי הקלעים. והוא מופעל תחת יוזר מסוים. ואמרנו שכל מי שחבר באקטיב דירקטורי, כל יוזר פשוט, יכול לבקש טיקט, כרטיס הזדהות ליעד מסוים, לפי ה-SPN שלו, לפי השם הזה, איזה סרוויס אני רוצה, באיזה שרת. ואני מקבל את הטיקט הזה. ועכשיו את הטיקט הזה, בלי שיש לי בכלל אישור אפילו להתחבר לאיזשהו SQL, אני יכול להוציא מהזיכרון נניח עם מימי קאץ, אבל אני לא רוצה להפעיל מימי קאץ, אני לא רוצה לקחת סיכוי שאנטיווירוס פה יתפוס אותי. שימו לב, אני עושה הכל עם אנטיווירוס דולק. אתם רואים? הכל דולק כברירת מחדל. לא שיניתי כלום. עד עכשיו אני גם לא עושה שום דבר מסוכן. ביקשתי טיקט להזדהות מול איזשהו שירות ברשת, שזה לגיטימי ביותר. הקטע שהטיקט הזה מוצפן עם ההש של היוזר שמפעיל את השירות הזה, עם ההש של היעד, ואני רוצה לשבור את ההש הזה, כי זה יוזר עם הרשאות על כל הרשת. אז במקום לעשות את כל זה מכאן, בואו נעשה את זה מכאן. לי, כי בקאלי אין שום אנטיווירוס. אני יכול לבקש את הטיקט הזה מתוך קאלי, בהנחה שיש לי שם וסיסמה לדיוויד שפרצתי אליו, שלחתי לו איזה מייל עם מאקרו והוא הפעיל אותו. אז אני הולך לבקש את אותו, אותו TGS, אבל מתוך קאלי. קודם כל אני עושה את זה בעזרת אימפקט, שהוא כבר מותקן, אבל אני רוצה להראות לכם פקודה שמתקינה אותו. opt-install אימפקט סקריפט. ועכשיו בתוך האימפקט הזה יש סקריפטים מוכנים בפייתון, שיודעים לעשות המון דברים מעניינים, ואחד מהם זה לבקש טיקטים. לפני שאני אבקש טיקט, אני רק רוצה להראות לכם מה הסקריפט הזה יודע לעשות כברירת מרדל הסקריפט הזה אומר שאני אתחבר לדומיין הזה, ליוזר הזה עם הפסוורד הזה, זאת אומרת שהוא מתחבר ל-DC לדומיין קונטרולר, כאילו הוא תחנת עבודה. בגלל שה-DNS שלו לא מוגדר נכון, אז הוא לא ימצא את הדום נקודה לוקל אז אני אומר לו, תקשיב, דבר עם ה-DC בכתובת כזאת וכזאת, אחרת איך הוא ידע מה IP. ואז הסקריפט הזה שולף לי את כל ה-SPNים שמוגדרים עבור יוזרים רגילים ולא עבור מחשבים. זאת אומרת, הוא שלף לי את ה-SPN הזה, את השירות הזה, ואמר, השירות הזה מחובר ומוצפן עם יוזר רגיל, וגם השירות הזה מוצפן עם יוזר רגיל, ולא יוזר של המחשב, ולא עם ה-hash של המחשב. הרי מה אמרנו? ש-spn יכול לחבר שירות מסוים או ליוזר מסוים עם הסיסמה שלו או לחשבון מחשב שיש לו גם סיסמה מאוד מורכבת עם 128 תווים אז אני מחפש spn'ים שירותיים כאלו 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 כל מיני שירותים שמחוברים לא ל-dc ולא לפייל סרבר לא למחשבים כי את הסיסמה שלהם אני לא יכול לפרוץ כי היא מאוד ארוכה ומסובכת אלא למישהו שהוא יוזר פשוט. אז אני מחפש את ה-SPNים האלו שמחוברים ליוזרים הפשוטים, והסקריפט הזה, עם פקט-גט יוזר-SPNs, יודע לשלוף לי אותם, והוא שולף לי אותם. לא רק שהוא יודע לשלוף לי אותם, אני יכול להגיד לו גם request, תבקש את הטיקט עצמו, כאילו אתה רוצה לקבל שירות של SQL, כאילו אתה תחנה רגילה שפונה ל-DC. ואני מקבל, שימו לב, carveros TGS, את הטיקט גרנטינג סרוויס, את הטיקט שאני אמור להציג ליעד שלי ולהוכיח שאני דיוויד וה-DC שלח אותי. הטיקט הזה מוצפן עם ההש של היעד ואני רוצה לשבור אותו. אז בואו נשמור אותו בקובץ. למזלנו, עם פאקט הזה יודע לעשות הכל בשבילנו. אנחנו כותבים עם פאקט get users spns עבור איזה יוזר אני רוצה את זה, עם איזה סיסמה, זה איך אני מתחבר ל-DC, מה ה-IP של ה-DC. תבקש את כל הטיקטים שאתה יכול, שהם משויכים ליוזר, ותרשום לי הכל בקובץ TGS Hashes. בואו נראה מה קורה שם בתוך ה-TGS Hashes הזה. נעשה cut TGS Hashes. ואנחנו רואים שבתוך הקובץ הוא שמר בעצם את הטיקט. וזהו, עכשיו אני לוקח את הקובץ הזה ואני מנסה פשוט לפרוץ אותו עם מילון. אני יכול להשתמש ב-hash cut, לתת לו את הסוג של ה-hash, 13100, שזה בדיוק הסוג הזה, סוג 23 עבור TGS. מינוס מינוס פורס a 0 זה כ...